אז המנהלת קורא אליי, אומרת, אתה יודע, הבת שלך, יש לה גידול בגזע המוח. זאת הילדה הזאת הייתה בין חיים למוות. אבא שלח לי יום ואמונה, מה שעובר עליי זה לטובה, מה שמחזיק אותי זה אמונה. אנא אבא תאיר לי עוד ממך. הסיפור שלנו עם הילדה התחיל לפני 3 שנים. מה שהילדה כבר הייתה בת 2, הייתה הרבה הולכת ונופלת. אנחנו תמיד חושבים שזה משהו בנעליים, או צריך להחליף נעליים, או שקשה לה. ככה זה המשיך. הרופאים, הרופאה, המשפחה אמרה לנו, זה ויראלי, זה לא, זה בסדר. יש כאן לקחת אקמול, לקחת אנטביוטיקה, יש לה דלקת, יש לה זה. וככה לקחנו את הילדה, לא חזור, אולי היינו זה 5-6 פעמים בקופת חולים, לא חזור. והילדה דורכת בשבועיים האלה, יום ועוד יום. היא הייתה אוכלת ונחנקת ונחנקת, והולכת כבר ממש חלשה, הולכת ונופלת כל רגע. אתה רואה את הילדה ונצבט לך משהו בלב, נחנקת. קושי מצליחה לאכול, אפילו מים, הייתה שותה מים ולא מצליחה לשתות אותם. ולקחנו אותה עוד פעם לרופא בט"ו בשבט, עשינו אותה ככה בבית, אכלנו את הפירות יבשים ועניינים, ולקחנו אותה להלל יפה פה בחדרה, ליד הבית. אשתי נשארה שם כל הלילה, הילדה הייתה באשפוז, וכבר שם היא כמעט ולא הזיזה, לא יד ולא רגל. ממש, לא יכלה להזיז ידיים וכלום, שם ישמור. ממש, כמו דומם. ובאו רופאים, בדקו, לא מצאו את הבעיה. אז עשו לה סיטי, עשו לה בדיקת סיטי. אז המנהלת קורא אליי, אומרת לי, אתה יודע, הבת שלך, יש לה גידול בגזע המוח. אשתי לא הייתה ליד, אשתי בבית. היא שמעה את זה דרך הטלפון, היא התעלפה. פשוט התעלפה וקיבלה את זה, התחילה לצעוק ואישהו. לא פשוט. וממש הניתוח התארך כמו זה 4 שעות. אחרי 4 שעות הוציאו לה מהראש גידול של 12 סנטימטר. הוציאו לה 90% ממה שהיה. אי אפשר יותר מדי, כי זה במוח אז אי אפשר לגעת יותר מדי. עם כל הניסיונות, עם כל המניעות, אבא, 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 אני אוהב אותך. חודש לפני שזה קרה, השם כאילו הקדים תרופה למכה, נתן לי חודש לשמוע את הרב שלי מדבר על אנשים שקרה להם את העניין הזה של זה גידול, זה השם ישמע. היה כל מיני אסונות ממש, ושהם לקחו על עצמם להתחיל לרקוד ולשיר לשם, זה הישועה באה בצרורות, בצרורות, ממש בצרורות. ובכוחות של בורא עולם, ירדתי למטה, מה שחצי שעה אחרי שהמנהלת של בית חולים אמרתי את הסיפור, התחלתי לעשות ריקודים מסביב הרכב. איזה טוב, השם, איזה... ככה ממש, שער, מהלב, צועק. הרב שלי, הרב יאללה מרמי, חיזק אותנו כל התקופה הזאת, כל התקופה. אמר לי, משמרתי, ככה אמר לי, משמרתי, רוצה לעבור את הניסיון, תהיה שמח. המקרה הזה עם הילדה רק הרים אותי. שינה לתפיסת חיים, אתה רואה את החיים אחרת, אתה רואה את האנשים אחרת, אתה לא רב עם אף אחד. גם עם כל מי שאני מכיר, אני מדבר אותו על זה. הוא אומר לי, מה, אשתי מעצבנת אותי, זה מעצבן אותי. מה לא, ילדים שלך בריאים, אשתך בריאה, אתה יודע להשם, מה אתה מסתכל, מה אתה בוכה? יש רגעים שאני מדבר עם השם, אמר, השם, תודה, אני בוכה, השם. אני בוכה, לא מבקש כלום, לא רוצה כלום. יש לי חובות לאנשים, יש לי זה. לא מבקש. כאילו, מהם אני מבקש? אני מבקש בהתביישות, מתבייש. אבל השם, אתה כל כזה טוב, אתה טוב.
טוב, מה אני אבקש ממך? מה אני אבקש? אני יודעת לי הכל. לא חזר לי כלום. מוכה, מוכה כמו עד קטן. אני אומר, הזמנים, אפילו 5 דקות לשבת עם השם, לדבר איתו, להגיד לו, נדבר, שוחח. תגידו, לבכות. לבכות בכם של שמחה, לא להתלונן. על מה יש להתלונן? מי שיכול עדיין, ממש לבקש עדיין, עדיין צריך התפילות. לא חזרה לתנה הראשון עדיין. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, קוראים לילדה אפרת בת יעל. בעזרת השם, השם יתמלא עליה ברחמים. אנחנו צריכים לדעת שבתפילות שלנו, הכל אפשר לשנות. במיוחד ממידות רעות ותאוות, גם אדם שמקפיד כל יום, מתפלל למשהו מסוים כל יום. אפילו תפילה אחת בבוקר, שחרית או מנחה ערבית, תפילה אחת. כל יום התפילה יגיד שם, אני רוצה שתציל אותי מגאווה. השם רוצה שתוציא אותי מתאוות האכילה, תאוות ניעור. קבוע, רואים שינוי, בום, אחרי בום, שבוע שעות אתה מתחיל לראות שינוי. עצם זה שאדם כבר מתחיל לחשוב על שינוי, זה כבר תפילה התקבלה. כי העיקר זה הרצון.